אנחנו מראים לכם עכשיו ב-GTA San Andreas צ'יטים טובים מאוד. בבקשה ביוטיוב תעשו לנו לייק. תסתכלו כמה צ'יטים. יש צ'יט כזה וצ'יט גם כזה שזה מעיף. צ'יט שאנחנו לעוף ויכול לעלות על בתים. גם צ'יט שאם אני קופץ אז לא קורה לשחקן כלום, וגם למכונת לא קורה כלום. הנה, ראיתם? הנה אני הפוך. ראיתם? גם זה צ'יט. עכשיו אני אראה לכם איך אני יושב ליד הנהג. ראיתם? אני יושב ליד הנהג. והוא לא נוגע במקלדת, איזה מוזר זה. סוס, לא? הנה עדיין יש לי. הוא יכול גם לשלוט. על מכוניות וגם לקחת, להיות מעל מכונית והמכונית תיקח אותנו לאן שאנחנו צריכים. וגם כיסא מפלט. אני אראה לכם עכשיו שאני אקח רכב, איך אני עושה את הכיסא מפלט. קח את הרכב שלך. נעלם, לא חשוב. תקלו, פעלולים. אפשר כאלו. איזה מהירות. אפשר גם כאלו. ואפשר גם כזה במהירות. ראיתם כמה כסף? קיבלנו 5,000. 6,000. 1,000 שקל. וואו. ויש עוד משהו. תסתכלו משהו. הנה, משטרה יורים בי ולא קורה לי כלום. ויכול גם לעשות להם ככה. מספרת. מספרת אפשר לעשות להם. אפשר גם להרביץ להם בכאלו מכות. ככה. וזה גם צ'יט. אם אני הורג את האיש שבתוך הטנק והוא בפנים, אז הטנק קודף אחריי. וזה סוף הצ'יטים. ביי.